בוקר טוב, אני מגבת, הלוואי הייתי בדרך לים, אני לא בדרך לים, אבל יש לי ביד מגבת, והמגבת הזו היא מלתחה. שמע, זה היה, תכף אני מראה לכם את זה. אני רק אגיד לכם שברגע שנחשפתי למוצר הזה, אני מניחה שיש פה מלא אמהות שיצחקו עליי, כי הן לא זזות בלי זה לים ולבריכה, במיוחד אמהות לבנות. אמרתי, אמא'לה, זה מוצר חובה, בכל בית, במיוחד בית של בנות. גם אני כאמא לבנים, אמא תסתירו אותי, אמא רואים לי, אמא המגבת, ההוא רץ לפה מאחורי האוטו להתלבש, להתארגן, ואמהות לבנות בכלל, ואלה שאומרים להם בבית ספר שיבואו עם ציפה, להתלבש בתוך הציפה, כי הולכים לים ויש 100-200 בנות, ואין מצב שכולם יהיו במלתחות. חבר'ה, נגמר הסיפור הזה. הולך להראות לכם מוצר מגבת, מעבר לזה שהיא עשויה מהחומרים הכי טובים, זאת אומרת, זה מגבת ברמה מאוד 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 גבוהה, 100% כותנה, מגבת סופר איכותית. אז חוץ מזה שאת גם ככה לוקחת מגבת לים, המגבת הזו תהיה גאונות, זה המציאו את זה בצורה גאונית, שהמגבת הזאת היא המלתחה שלך. עכשיו חבר'ה, נכון, זאת השקעה, זה לא, אתם שואלות אותי, אמהות לבנות, חובה, לא אני אתלבט, אני אראה, אני כן אקח מגבות, אני אסתיר אותה, אני זה. צניעות, נוחות, עצמאות, היא לא צריכה לחפש מקום, היא פשוט נכנסת למגבת. אני אראה לכם תכף, זה מצחיק שאני הולכת להראות לכם איך אני מתלבשת בפנים, אבל זה כל כך צנוע שאני יכולה להראות לכם אפילו כאן, בשידור חי. קיצור, בכמה מילים. טוב, קודם כל אני אפתח אותה ואראה לכם אותה. טנם, אתם רואות את הדבר הזה? זה בעצם כמו חלוק מגבת, כי את יכולה גם לחסוך. אם את במלון ואת לא רוצה לראות עם חלוק וכולי, את יכולה לראות עם זה עלייך, זה צנוע לחלוטין. יש להם כמה אורחים, כמה צבעים, כמה דוגמאות. מכסה ברך, מכסה מרפק. והכי חשוב, פשוט נוח להתלבש בו. רגע, אני שמה את זה עליי, מעבר לזה שזה מהמם ויפה. רגע, אני אלך אחורה שתראו, את יכולה לסגור פה את הצוואר לפי הצורך שלך. שתכף אחורה שתראו. בבקשה, ואני יודעים חזית ארוכה, זה מכסה לי את הברכיים, את המרפקים, קודם כל זה מהמם וכיפי, איזית. עכשיו אני רוצה להתלבש. זהו, הבגדים רטובים, הבחורה עם בגדים, לא משנה מה. עכשיו זה הזוי שאני מראה לכם התלבשות במצלמה, זה משהו שהוא בדרך כלל לא לעניין לעשות. אבל תבינו כמה זה צנוע, שאין שום בעיה לעשות את זה איתכן יחד. בבקשה, סוגרת כאן, רגע, ואני יכולה אפילו להחליף לבגד נוסף, שניונת. בבקשה. יש נוח כזה? בלי מלתחה, בעניינים. אוקיי, לבשה, היא רוצה להחליף חולצה, קבלו את הפשטות. אין אמא תחסי אותי, אמא רואים לי, מה יהיה, אין תאים, יש תורים, אני חייבת להתלבש שמכניסה את הבגד פנימה. יש? בגד בפנים, היא מכוסה ב100%, לא צריכה לחשוש, גם לא רואים את המרפק תוך כדי, יש לנו מלא מקום ביד, אתם רואות? הנה, יש לי כבר לבושה, יד שנייה, לבושה, זהו. חבר'ה, הילדה, תוך דקה, הילדה, האישה, הנערה, החליפה. קלטתם את הגאונות של הדבר הזה? כנ"ל חציות, כנ"ל בגדי, לא משנה מה. חדר מלתחה אישי, שאת יכולה פשוט להתארגן בכל מקום, בלי בעיה של אין לי איפה להתלבש, בלי בעיה של בוא ניכנס לאוטו, נתלבש באוטו בצניעות, עזבו רגע את הצניעות, שזה בייסיק, לראות אנשים רצים לאיזה פינה בחוף וכל אחד, הנוחות הזאת שאת יודעת, יש לי מגבת עם